אורנה חביב, יופי של הפלנצה קיבל. אנחנו מחפשים אישי ניסיון מנדלן שתעזור לי פה. יוני, זה נראה לך זמן טוב ללמוד מקצוע חדש. מה אם זה לא יסתדר? אופי, הוא נתן לי צ'אנס. מנהלת אדמיניסטרטיבית זה בעצם יד ימין שלי. אפשר להעיר משהו קטן? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזום. 39 מעלות, לא הורדה לי מהידיים. עדיין חמה, שערי איתה. מרגישה יותר טוב, נכון? שיחקת אותה. יצא לי, לא תכננתי. מהיום אנחנו עובדים אצלה. שוכחתי, מאמי, שוכחתי, סליחה. אני נדבר בשמחה. רגע. אוקיי, אז נדבר מחר, בסדר? מה, אין לו חיים? חיי לי לביץ'. תראה להם עד שבת. אבל אני אעשה שמכה שתרים אותנו. ג'סי. היית מעולה היום. מבינה כמה כסף עשית, את קולטת? אוי. תליק תואר, בני. תגידי, אורנה, אי אפשר לצחוק איתך? ידעת, אני מאוד השתדלתי לפרגן לך על הקריירה שלך, ונסיע לחור, די, תתעוררי. נו! אורנה, נכת. מי שירצה, נסיק אותה.